שלום לכולם, שיעור קצרצר בנושא ארגון המחתרת נילי, נצח ישראל לא ישקר. בואו נתחיל. מחתרת נילי היא בעצם חלק מדרכי ההתמודדות של היישוב היהודי עם גזרות השלטון העותמני, עם המדיניות של השלטון העותמני תחת הנהגתו של ג'מאל פאשה בארץ ישראל בזמן מלחמת העולם הראשונה, שלמעשה מחתרת נילי מסייעת מבחינה צבאית ומרגלת לטובת הצבא הבריטי. מחתרת נילי קמה בשנת 1915 ופעלה עד שנת 1917, אז היא נתפסה על ידי הטורקים. מי שהקימו את המחתרת הם אהרון אהרונסון ואבשלום פיינברג. את אהרון אהרונסון אתם יכולים לראות כאן בתמונה מצד ימין. הם האמינו שהעתיד יכול להיות טוב יותר אם הבריטים ישלטו על ארץ ישראל ולא השלטון העותמני המושחת והאכזרי. הם ראו את כל הגזרות הקשות של השלטון העותמני, חשו אותן מקרוב על בשרם, ולכן רצו לעזור לבריטניה להביס את האימפריה העותמנית בזמן המלחמה. הם גם האמינו שתמיכה בבריטניה תיתן תועלת לתנועה הציונית ותקדם את עניין הצ'רטר בעתיד. עם זאת, המחתרת פעלה בניגוד לעמדה הרשמית של הנהגת היישוב היהודי בארץ, שאמר כל עוד הטורקים שולטים עלינו, אנחנו צריכים להפגין נאמנות לשלטון הטורקי העותמני, כי הוא יכול לפגוע בנו אם אנחנו נבגוד בו, כמו שקרה לעם הארמני. כידוע, בזמן מלחמת העולם הראשונה, הטורקים העותמנים ביצעו טבח בעם הארמני. בנוסף, הדבר היה מנוגד לעמדת התנועה הציונית, שאמרה שהיא נוקטת בעמדה ניטרלית, כלומר היא לא תומכת לא במדינות המרכז, ביניהן האימפריה העותמנית, ולא במדינות ההסכמה, בהן נמצאת בריטניה. מחתרת נילי הייתה קטנה ומצומצמת. היו חברים בה כ-30 חברים כשהגיע לשיא כוחה. המחתרת העבירה לצבא הבריטי מידע מודיעיני על הערכות והתארגנות של הצבא הטורקי העות'מאני בארץ ישראל. המידע הזה תרם רבות להצלחה של הבריטים בכיבוש ארץ ישראל. בנוסף, מחתרת נילי קיבלה מהבריטים כספים, בעיקר כספים מיהודי מצרים. הכספים האלה היו נחוצים ליישוב היהודי בארץ ישראל, בעיקר לאור המשבר החמור שעבר בזמן מלחמת העולם הראשונה. כלומר, מחתרת נילי סייעה ליישוב היהודי בזמן המלחמה. מאיכן מגיע השם נילי, נצח ישראל לא ישקר? למעשה, ליובה שניאורסון לוי יצחק, אחד מחברי מחתרת נילי, ישב על סיפון אונייה בריטית בזמן שהיה שם גם אהרון אהרונסון. אהרון אהרונסון דיבר עם קצין בריטי, והקצין הבריטי הציע שבזמן שאנשי המחתרת נפגשים עם האנשים הבריטים, יהיה להם סיסמה כדי שהם יוכלו להזדהות, לשמור על חשאיות ולא להיחשף. אהרון אהרונסון ביקש מליובה שניאורסון להציע סיסמה, וליובה שניאורסון הציע את הסיסמה, נצח ישראל לא ישקר, בראשי תיבות נילי, כי זה הפסוק שהיה לנגד עיניו באותו הרגע. הסיסמה מצאה חן בעיני אהרון אהרונסון, ולאט לאט היא הפכה להיות כינוי של המחתרת ולא רק סיסמה. מה היו המטרות של מחתרת נילי? למעשה יש לנו 3 מטרות. המטרה הראשונה, החלפת השלטון העות'מאני בשלטון בריטי מתוך אמונה שבריטניה היא מדינה מפותחת, תעשייתית, דמוקרטית, ולכן השלטון שלה יהיה יעיל יותר וטוב יותר עבור האוכלוסייה היהודית בארץ ישראל מאשר השלטון העות'מאני הטורקי. מטרה שנייה הייתה להשיג את תמיכת הבריטים בהענקת צ'רטר ליהודים לאחר המלחמה, כלומר לקדם את רעיון ומימוש הציונות, הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ודבר אחרון, סיוע כלכלי ליישוב היהודי בעזרת העברת כספים, למשל הזהב והכסף שקיבלו מיהודי מצרים שהבריטים העבירו לידי אנשי המחתרת, כך שיוכלו לסייע ליישוב היהודי שנמצא במצוקה בזמן מלחמת העולם הראשונה. מה היו דרכי הפעולה של מחתרת נילי? אז דרך הפעולה הראשונה היא תקשורת עם ספינה בריטית, כך הם העבירו את המידע. לספינה קראו מנגם, אבל חברי המחתרת קצת התקשו להגות את זה, ולכן הם כינו את הספינה הזו מנחם. הספינה הייתה מגיעה לאטלית. באטלית הייתה חווה ניסיונית שניהל אהרון אהרונסון שעשתה ניסויים בחקלאות. הספינה הייתה מתצפתת מרחוק מהים לעבר ביתם של משפחת אהרונסון שנמצא במושבה זיכרון יעקב. במידה והחלון של הבית היה פתוח, הספינה ידעה שיש מידע מודיעיני חדש ועל אנשי האונייה לרדת אל החוף, שם יחכו לו חברי מחתרת נילי ויעבירו לידיו את המידע המודיעיני החשוב. הספינה הייתה מסמנת לחברי המחתרת שהיא קיבלה את זה שיש להם מידע חדש, כלומר שהחלון בבית היה פתוח, בעזרת שהיא הייתה מעלה אשן מערובת האונייה. כך בלילה אנשי מחתרת נילי היו מגיעים לחוף באטלית, מחכים בלילה בדרך כלל ללא ירח כדי שלא תהיה תאורה, שהם לא יתגלו, לשמור על החשאיות. היו מגיעים הקצינים הבריטים, יורדים אל החוף, נפגשים עם אנשי המחתרת, מעבירים את המידע,
יכול להיות גם שהבריטים היו מעבירים ככה את הכסף לחברי מחתרת נילי, אבל הרבה פעמים חברי מחתרת נילי חיכו בחוף, והחיילים הבריטים לא הגיעו, לא ירדו לחוף. למה? אחד, בגלל שהספינה חששה מכך שמסתובבת בים צוללת גרמנית שהייתה עשויה להטביע את הספינה. דבר שני, לרדת אל החוף זה דבר נורא מסוכן, יכולים לגלות אותך. ובגלל שהספינה יכולה להיתקע בתוך החול, אחר כך היא לא תוכל לחזור, להפליג ללב ים ולהתרחק מהחוף ואז היא תתפס. דרך פעולה נוספת של מחתרת נילי הייתה שימוש ביונות דואר. היונה יודעת לחזור אל השובח שלה תמיד. לכן היו שמים על היונים האלה שהיו רגילות להגיע לשובח שנמצא במצרים, שם שולטים הבריטים, היו מצמידים לרגל של היונה איזשהו פתק עם כתב סתרים. הטורקים הצליחו לתפוס יונה כזאת עם כתב סתרים ששלחה שרה אהרונסון, וכך הם ידעו על עצם קיומה של המחתרת, אבל הם לא ידעו מהי המחתרת, איפה היא נמצאת ומי החברים בה, הם רק ידעו שיש מחתרת, כלומר זה הגביר את החשדות שלהם. בנוסף, עשו שימוש בסיסמאות, כמו שאמרנו קודם. כאשר היו נפגשים החיילים הבריטים עם חברי המחתרת, הם היו קוראים זה לזה, נילי, ועונים בחזרה טוביה. טוביה נקבע כתשובה על שם בנו של יוסף לישנסקי, אחד מחברי המחתרת, כלומר, השתמשו באמצעי זהירות, באמצעי שישמור על החשאיות, כאלה למחתרת. דרך פעולה אחרונה שנלמד עליה היא השימוש בקשרים של אהרון אהרונסון. אהרון אהרונסון היה אגרונום, כלומר מומחה לחקלאות. הוא הקים באתלית חווה ניסיונית לעשות ניסויים בחקלאות. בגלל שבאותה התקופה היה בארץ מכה של הרבה שתקף את היבול, וגם כך היה רעב, וגם כך היה צורך בהרבה מאוד גידולים חקלאים בגלל החיילים הרבים שנמצאים בארץ וזקוקים לקבל הספקה של מזון, השלטון העותמני קרא לאהרון אהרונסון שיעזור לו להתמודד עם מכת ההרבה. אהרון אהרונסון הודות לכך קיבל אישור להסתובב חופשי בארץ, וכך הוא יכל לאסוף הרבה מאוד מידע מודיעיני, גם על הערכות הכוחות הצבאיים של הטורקים, וגם אישור לצאת מארץ. כך אהרון אהרונסון יכל לצאת מארץ, ליצור קשרים עם בריטניה, לבקר במצרים, ולהעביר הרבה מאוד מידע מודיעיני. הסוף של אהרון אהרונסון היה עצוב, אמנם הוא שרד את המלחמה, אך לאחר המלחמה הוא מת בתאונת מטוס. בוא נקרא מכתב שכתבה שרה אהרונסון לאחי אהרון אהרונסון. זה הלילה החמישי שאנשינו יוצאים ערב ערב ומחכים עד שעה שתיים בלי תוצאות. אנשינו שווים נרגזים ובלי כל תקווה, כי להסתכן חינם קשה כפליים. זאת אומרת, הם יוצאים, אבל לא קורה שום דבר, אז הם גם מסתכנים וגם אין בכך תועלת מבחינה צבאית. זה גם מרגיז אותם מפני שהם התעייפו לשכב ולצפות 5 שעות רצופות מבלי להניע ביד או ברגל. איזה מבין דרכי הפעולה של ארגון נילי בא לידי ביטוי בקטע? שהם היו יורדים לחוף ומחכים לחיילים הבריטים שיגיעו מהספינה כדי להעביר אחד לשני את המידע, אך הרבה פעמים אנשי הספינה הבריטית, החיילים הבריטים, לא היו יורדים לחוף כי הם חששו מהסכנה הרבה. זה היה קורה רק בלילות, לילות תאורת ירח, והרבה פעמים הם חששו מצוללות גרמניות, או חששו מכך שהאונייה תיתקע על חופי ארץ ישראל ולא תוכל לברוח וכך תתפס. מה הסיבות להתנגדות בקרב הנהגת היישוב היהודי לפעילות של מחתרת נילי? אז יש כאן 3 סיבות. סיבה ראשונה, זה שאם השלטון העותמני יגלה את קיומה של מחתרת שמשתפת פעולה עם מדינות ההסכמה ועם בריטניה, הוא ינחית מכה קשה עוד יותר ממה שהיישוב היהודי כבר סובל מהגזרות ומהמדיניות של השלטון העותמני בזמן מלחמת העולם הראשונה. החשש היה גדול עוד יותר, בעיקר לאור שואת העם הארמני, הטבח שביצעו הטורקים בעם הארמני בזמן המלחמה, בגלל שחשדו שהם מנצלים את המלחמה לצורך פעילות לאומית ומשתפים פעולה עם הכוחות הרוסים. אז העם היהודי בארץ ישראל, היישוב היהודי, חשש למעשה מעשי נקמה של השלטון העותמני, כלומר מחתרת נילי, שהיא מחתרת נורא מצומצמת, רק 30 חברים, מסכנת את היישוב היהודי כולו, מדובר כאן בהרבה אחריות. בנוסף, העמדה הרשמית של ראשי הנהגת היישוב היהודי הייתה לשתף פעולה עם השלטון העותמני, כל עוד הוא זה ששולט על ארץ ישראל, כלומר אנשי מחתרת נילי הם כמו אופוזיציה, הם מתנגדים למה שאומר השלטון של היישוב היהודי, ולא נשמעים להוראותיו. והאחרון, בגלל שהמלחמה הייתה מלחמת חפירות, היא הייתה נורא צמודה, לא היה ברור מי יהיה הצד המנצח, התנועה הציונית אמרה, אני מעדיפה לנקוט בעמדה ניטרלית, לא להצטרף למדינות המרכז, ולא להצטרף למדינות ההסכמה. אך מחתרת נילי בכל זאת בחרה צד ופעלה לצד מדינות ההסכמה, מה שעשוי לפגוע בפעילות של התנועה הציונית, כי התנועה הציונית לא רצתה להזדהות עם צד מסוים במלחמה, ואילו מחתרת נילי הזדהתה עם אחד הצדדים במלחמה באופן מפורש, כלומר מחתרת נילי
לא רק שהיא לא נשמעת להנהגת היישוב היהודי בארץ ישראל, אלא גם לא נשמעת להנחיות התנועה הציונית. כעת אדבר על סופה של מחתרת נילי. אחד מחברי המחתרת, נאמן בלקינד, יצא לחפש אחר אבשלום פיינברג שנעלם בדרכו למצרים, הוא נתפס בזמן שהוא יצא למשימה, בחקירה שלו הוא הודע בדבר זה שהוא מרגל וחשף את רשת הריגול נילי, שהטורקים כבר ידעו עליה אבל לא בדיוק ידעו את המידע היכן ומי הם חברי המחתרת, ואילו הוא חשף כעת את דבר המחתרת. הצבא העות'מאני הטיל מצור על המושבה זיכרון יעקב, שם היה בית משפחת אהרונסון, הוא עצר רבים מחברי הרשת, השתמש בעינויים כדי לחקור אותם, הרג בתלייה את חברי המחתרת, שרה אהרונסון חששה מלגלות מידע בזמן העינויים שהיא לא תצליח לעמוד בהם, ולכן היא התאבדה בביתה בעיריית אקדח. אז סוף הסיפור הוא כזה. במשך השנים 1915-1916 הטורקים והגרמנים ניסו לכבוש את מצרים מבריטניה, אך לא הצליחו. בשנת 1917 הבריטים פלשו לארץ והצליחו לכבוש אותה עד קו יפו וירושלים. אך עדיין האימפריה העות'מאנית לא נכנעה, המלחמה לא נגמרה והארץ כולה לא נכבשה. יש שיגידו שהרבה מאוד מההצלחה של הכוחות הבריטים היה בזכות המידע שהעבירה לה מחתרת נילי, אבל לדעתי קצת מגזימים פה. כמובן שהייתה תרומה, אך לא תרומה מכרעת. אחרי קרבות קשים ורבים, בשנת 1918, הצליחו הבריטים לפרוץ את קו המגע, לכבוש את ארץ ישראל כולה, ולאחר המלחמה ארץ ישראל תעבור לידי בריטניה באישור חבר הלאומים, מה שנקרא תקופת המנדט הבריטי, כלומר בארץ ישראל יתחיל פרק חדש לחלוטין, פרק השלטון הבריטי. אז זהו למעשה, עד כאן השיעור בנושא מחתרת נילי, מקווה שהכל ברור לכם, אם משהו לא ברור אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה בתגובות, אני אשתדל לענות לכם במהירות, שתפו חברים על ערוץ היוטיוב הזה שיוכלו גם כן להיעזר בו ולקבל מידע לקראת הבגרות, כך שיוכלו להצליח בבחינת הבגרות, גם לכם אני מאחל המון בהצלחה, נתראה בסרטון הבא, להתראות.